העולם שלנו נהרס. הלורקס וולי אלו שני סרטים מאוד מוכרים, בהם מוצגות ההשלכות לפגיעה בסביבה, ואם להיות כנים, יש בהם קצת אמת. מה זה מהפכה התעשייתית ועד היום, על מנת להפיק אנרגיה, אנחנו משמשים בעיקר בשפת חומרים מתכלים, כמו פחם, נפט וגז, ויש צורך להביא מהם עוד. תהליך זה מזהם את האוויר והסביבה ופוגע בה. על מנת לפתור בעיה זו, החלו להשתמש באנרגיה מתחדשת. זוהי אנרגיה מיוצרת ממקורות שלא מתכלים, כמו שמש, רוח ומים. לדוגמה, אם נייצר אנרגיה מהשמש, היא לא תיפגע. כולנו נוכל לייצר מאור השמש חשמל ירוק במקביל. יהיה מספיק לכולם והשמש תמשיך לזרוח גם מחר. במדינות שטופות שמש כמו ישראל, אנרגיה סולארית היא האופן היעיל והנקי ביותר להפיק אנרגיה ירוקה. אחת החברות המוכרות שמתעסקת בתחום האנרגיה הסולארית היא דורל, חברה ישראלית שתחום פועלה העיקרי הוא הפקת אנרגיה סולארית והגירתה. ההגירה נעשית באמצעות סוללות גדולות שאוגרו את החשמל, על מנת שניתן יהיה להשתמש בו בשעות החשיכה או ברגעי משבר. חשוב שנשמור על הסביבה שלנו כמה שיותר ונמצא דרכים יצירתיות וידידותיות לשמור על הכוכב שלנו, כי